הנושא זה להרגיש חרא. למה אני מרגיש חרא? אוקיי, אז בוא, אז בן אדם מרגיש רע, שואל את עצמו למה אני מרגיש רע. אז בוא ננסה לנתח, תסתכל. אם אתה בא לרופא ואתה אומר לו, אני מרגיש רע, אז מתחילים לבדוק, נכון? אומר לך, מה כואב לך? אתה אומר לו, לא יודע. אז בסוף עושים לך את הבדיקת MRI, בודקים מה, מה הבעיה. עכשיו, מה שאני בעצם בא להגיד, אתה אומר, אני מרגיש רע, מבחינה נפשית. אז אתה צריך לשים את האצבע, אתה אומר, אני מרגיש רע מזה. ממה בעצם אתה מרגיש רע? תבין, כי אם תמצא, אז אולי יש לזה פתרון. אני... תבין, אחרי רגע... עכשיו, כדי שתנדבר איתי, עכשיו אני מרגיש כאילו שנראה לי שהבנתי שאני מחפש, יש לי בעיה עם זה שאני לא שולט. אוקיי, מה זאת אומרת? שדברים שכאילו... דברים קורה לי ואני לא, לא שולט עליהם. הרגשות, דברים כאלה, רגשות. אתה מרגיש רע מזה שאתה חווה שאתה לא שולט בתחושות שלך? כן. כאילו, זה לא טעי, כאילו, יש לי תחושות ואני לא יכול לשלוט בהם. אוקיי, ולמה זה רע לך? רגע, אז מה הוא אמר? הוא אמר שהוא מרגיש רע כי הוא חווה שהוא לא שולט במצב רוח שלו. כן, או... בוא נגדיר את זה כמצב רוח. אתה אומר, אני לא שולט במצבי רוח. עכשיו בשני דברים. דבר ראשון, תסביר לי למה זה רע לך. דבר שני, אני טוען שזה לא הבעיה. אוקיי, זה לא הבעיה. יכול להיות. רגע, דבר ראשון, תראה, זה לא הבעיה, זה ביטוי של הבעיה. עכשיו תסתכל. דבר ראשון, תסביר לי למה זה מציק לך שאתה לא שולט ברגשות. ודבר שני, אני אומר לך שגם אם היית שולט ברגשות, יכול להיות שהיית מרגיש רע. אתה מבין? זה לא הלא שולט ברגשות, זה משהו אחר. אוקיי. אבל איך אני אגלה מה זה? אז קודם כל נשאל שאלה. אם תמיד היית שולט ברגשות, לא היית מרגיש רע? אם תמיד הייתי שולט ברגשות. מה אמרת? מה נשאלת לך? למה אתה מרגיש רע? מה אמרת? כי אתה לא שולט ברגשות. בוא נניח שעכשיו, אין בעיה, אתה שולט ברגשות. אתה מרגיש טוב? למרות איזו שאלה, איך בכלל יכול להיות שאתה תשלוט ברגשות? כאילו, כי אם אתה שולט ברגשות, מי מחליט לך מה אתה רוצה להרגיש? אתה מבין את הנקודה? זהו. כן, בוא נגיד שאתה שולט ברגשות, אבל מי מחליט איך תשלוט? כן. כאילו, מי מחליט מי שולט בשליטה שלך? אבל בוא, אבל בוא, אתה מבין? זה כמו האיש אמרה, אני רוצה להזיז את השמש. אם היא תזיז את השמש, אז מה? מי החליט לי שאני אזיז את השמש? אתה רוצה, כן. כן, אבל בוא נראה שאתה שולט ברגשות. אז זה שליטה כביכול, זה כאילו. מה המשמעות? כשאתה אומר אתה לא שולט ברגשות, אתה בעצם מתכוון למשהו אחר. למה אתה מתכוון? יש משהו אחר שמציק לך. שאני לא רוצה את התחושה הזאת. יפה. רגע, זה לא קשור לאם אתה שולט ברגשות או לא. תכל'ס זה נכון. אם הייתי רוצה תמיד הכל, אז לא הייתה לי בעיה. תקשיב, זה שתכל'ס זה נכון, אני גם יודע. אבל אני רוצה לחדש לך משהו, שאתה צריך להיצמד לאמת. מה זאת אומרת? לעצמך תגיד את האמת. כשאני שואל אותך למה לא טוב לך, ואתה אומר, כי אתה לא שולט ברגשות, זה לא אמת. כי הבעיה היא לא אם אתה שולט ברגשות או לא. הבעיה היא זה אם אתה רוצה את הרגשות או לא. נכון. כאילו אם נגיד לא היית שולט ברגשות, אבל תמיד היית רוצה אותה. נגיד אתה בא למסעדה. נגיד שאתה בא למסעדה. אז לפעמים אתה מזמין, ולפעמים השף אומר, תן לי, אני אתן לך, אני אכין לך מנה הכי טובה לך. נכון, אני אתן, תסמוך עליי מה שנקרא, נכון? אבל אם אתה סומך עליו, אז אתה לא שולט במה שאתה אוכל. בוא נגיד שאתה הולך למסעדה של עיוורים כזה, המסעדה שבחושך, באפלה. ונגיד ששם השף אומר, אני אביא לך את המלצת השף. אבל זה אומר שאתה בטוח לא תהנה. כי אתה לא שולט במה שאתה אוכל, אתה אפילו לא יודע מה אתה אוכל. זה אומר שלא תהנה? לא, תלוי מה שתאכל. נכון. זאת אומרת שאם אתה שולט ברגשות או לא, זה לא העניין. לא. כי אם אלוהים אומר, תקשיב, אני מסדר לך, סמוך עליי, תנוח, אני שולט לך ברגשות, אני אסדר לך עסקה שמתאימה לך. אם היית רוצה את זה, אז זה בסדר. נכון? נכון? עוד פעם. אני אומר, אם עכשיו אלוהים היה אומר לך, תקשיב, שב, תנוח, צא לחופשה, אני אשלוט לך ברגשות, בכל התחושות, אבל תמיד הוא היה מסדר לך את הרגשות שאתה רוצה. אוקיי. היה לך בעיה עם זה? לא. אתה אומר, וואלה, איזה כיף, יום ראשון שסידר לי ככה, יום שני שסידר לי ככה, נכון? נכון. יפה. אז עכשיו זאת אומרת שהבעיה היא זה לא שאתה לא שולט ברגשות. לא, אתה צודק, זה לא. אני יודע שאני צודק, אבל תבין, אני חייב להסביר לך משהו. לא, זה מה שאמרתי לך, מה שאתה אומר לי עכשיו, זה משהו שאני הגעתי לבד. מתי הגעתי? פתאום ירד לי הסימון שאני מפריע לי שלא שולט. לא, כששבתי עם עצמי, אני הבנתי שאני מתנגד לדבר, ולכן אני סובל מהדבר.
אז זה לא בגלל שאתה לא שולט. לא קשור. אבל אני שאלתי אותך למה, אמרת בגלל שאתה לא שולט. זה פתאום עלה... לא, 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 אז תחשוב, אז תחשוב, אז למה אמרת בגלל שאתה לא שולט? למה? בכל זאת, יש בזה שכל. אוקיי, אתה אמרת בגלל שאתה לא שולט, למה בכל זאת... אם הייתי שולט, אם הייתי שולט בזה, אז הייתי יכול להעלים את זה. אולי. אולי, אוקיי, אבל מה מייצג בשולט? כשאתה, מבחינתך, שולט מייצג את הכוח שמניע את התהליך. אוקיי. אתה אומר, אם הייתי שולט, זה אומר שזה בחירה שלי. אז זה כרצוני. אתה אומר, אני לא שולט ברגשות, הכוונה, הם לא רצוני. אתה אומר, כי אם הייתי שולט, אז אני רציתי את זה, אז זה רצוני, נכון? יפה. זאת אומרת, שהבעיה היא לא אם אתה שולט או לא שולט ברגשות, הבעיה שזה לא כרצונך. נכון. יפה. עכשיו, מה אתה מבין מזה? מפה. מה היה לנו עכשיו בעצם? איך התחילה השיחה? אתה אמרת שאתה מרגיש רע, נכון? מה שאלתי לך למה? אמרת שאתה לא שולט ברגשות. ומה התברר? שהמילה אני לא שולט ברגשות זה היה לבוש של משהו אחר, נכון? כן. עכשיו, אני טוען שאם אתה תגיד לעצמך תמיד רק את האמת, שבפועל זה אומר שאתה לא תגיד לעצמך שום לבוש, אלא תמיד תגיד לעצמך רק את השורש, אז אתה תרגיש טוב. מה הבנת מה אמרתי? אם אני אגיד את האמת, בכל סיטואציה שיש, בלי לבושים, אלא אגיד את האמת כמה שיותר קרובה... לא כמה שיותר, אני אומר שאם תגיד את האמת, אם אתה אמרת כאילו, תראה, יש בן אדם אחר שאומר, למה רע לי? כי אני לא בזוגיות נניח, בסדר? Okay. אתה כבר הלכת קדימה, אתה כבר אמרת, כי אני לא שולט ברגשות, כאילו יחס יותר פנימה. Okay. אבל אני אומר שאם אתה תקלף עוד קליפה, עוד קליפה, עוד קליפה, כשתגיד לעצמך את האמת, לא יהיה חרה. אתה תהיה בה אחד. אפילו את רבים מה אני אומר? כן. מה אתה מבין? לא, זה דבר אתה צריך להבין אותו. שאם אני אגיד לעצמי את האמת, כפי שהיא, בלי לבושים, בלי מה שנקרא דווינים, אז אני לא אסביר. כן, רגע, אבל תסתכל, אבל זה כל המהות. זה כל המהות, כי כשאני שואל אותך למה רע לך, ואתה אומר כי אני לא שולט ברגשות שלי, וזה לא האמת. נכון. כי זה לא השולט, השולט הוא אפשרי המציאות. למה הוא אפשרי? כי יכול להיות שאתה שולט וטוב לך, ויכול להיות שאתה שולט ורע לך. נכון. זה לא הפואנטה בשולט. נכון. הפואנטה, ואם אני רוצה את הרגש או לא. אני עכשיו מרגיש X, אני רוצה את זה או לא רוצה את זה. נכון. תבין, בסופו של תהליך, זה האם אתה רוצה את זה או לא רוצה את זה. כן, אתה יכול גם להיות שולט, אבל תכלס, זאת חוויה שהיא לא באמת. זה כאילו אתה שולט, אבל אתה לא באמת שולט. אני יודע, השאלה גם בכלל אם יש דבר כזה שולט. שולט, כן. אבל בעיקרון, בסופו של דבר, מה שמפריע לך זה לא השולט. מה שמפריע לך, אם נגיד אתה שולט, ואני חס בך שיגעון, טוב, אז תגיד עוד פעם זה לא שולט, אבל בעיקרון, בסופו של דבר, תגיד את המהות עצמה, תגיד, כי אני לא רוצה... כן, אם הייתי גם רק שולט, זה לא משנה. בסדר, מכירים את הסיפור, עכשיו תסתכל. כדי שאתה רק תשלוט, אתה צריך רק אתה להיות קיים. כדי שיהיה לך שליטה מלאה, ואם אתה רק קיים, אין שתיים, אז זה אחד, וזה מה. עכשיו תסתכל עוד פעם. אני מנסה להסביר לו, שהוא שאלתי אותו למה הוא מרגיש רע, הוא אמר כי הוא לא שולט ברגשות. ואז התברר שכשהוא אמר אני לא שולט ברגשות, זה לבוש של המחשבה שלו שאומרת שהוא לא רוצה את הרגשות. עכשיו, ואז אני אומר לו שבגלל זה הוא מרגיש רע. כי הוא נאחז בצמצומים. כאילו הרגשות, הוא מרגיש חוויה של צמצום. זה בסופו של דבר, למה אתה מרגיש רע? למה אתה לא רוצה את זה? כי זה מצומצם, כי זה לא שלם בעיניך. ולמה זה לא שלם בעיניך? כי אתה נאחז בלבוש. אתה נאחז, כאילו, אם בראשון יש לנו אחדות שזה שלם, אין לנו שום אחיזה, שום הגדרה, אז בנפרדות יש לנו את הצמצומים, את הלבושים. עכשיו, ברגע שאני... אבל גם כשטוב לי, אני מייחס בצמצומים, ועדיין אין לי בעיה. נכון, אבל זה לא טוב שלם. אין לך בעיה עם זה? כשטוב לך, אין לך בעיה עם זה, אז למה אתה רוצה יותר טוב? תמיד יש לך בעיה עם זה. נכון או לא נכון? נכון. לפי, עכשיו, מה שאני מנסה לומר, אם הבן אדם יגיד לעצמו את האמת... אבל באותו רגע, כאילו אני מרוצה. אתה יותר מרוצה. כן, אתה יודע, בדומיננטי כאילו, אבל בתכלס בתוכך, אם היה אפשר לשקר. אם ישאלו אותך... נגיד שבן אדם מקבל מיליון דולר, הוא מאוד שמח, נכון? אבל אם אחרי אלפית השנייה שהוא מקבל מיליון דולר שהוא ממש שמח, פתאום שמים לו 100 מיליון. מה הוא עושה? מתוך אלפית השנייה זורק את המיליון והולך ל-100 מיליון. אבל אם אתה כל כך שמח במיליון, למה אתה רץ ל-100 מיליון? אז הוא אומר, לא, 100 מיליון. ואם אחרי שעבר מיליון, אחרי אלפית השנייה שהוא שמח, שמח, פתאום שמים לו 100 מיליארד. הוא שכח בכלל, הוא נכנס אוטומט לדיכאון מה-100 מיליון, ושאר עצמי 100 מיליארד, נכון?
זאת אומרת שאם היה לו כל כך טוב, הוא לא היה, זה פשוט רע מודחק. זה טוב, כן, רע מודחק. זה רע מודחק, אתה פשוט מדחיק, אתה מבין מה, אתה תגיד שאתה בדיכאון, אתה מבין? אז אתה אומר, לא, הנה, נשמח לי. אוקיי, עכשיו, אני טוען עוד פעם, שהסיבה שלא טוב לך, זה בדיוק בגלל מה שגורם בפועל, זה הצורת מחשבה שלך. שאתה לא אומר לעצמך את האמת המדויקת. כי האמת המדויקת היא לא מוגדרת. היא לא מוגדרת. המוחלט הוא לא מוגדר, אוקיי? כי אין לו היפוך, הוא לא מוגדר. עכשיו, אם אתה יושב בקורסה, ואתה מרגיש רע, ואתה שואל את עצמך, למה אני מרגיש רע? ואתה אומר לעצמך דבר שהוא לא אמת, בגלל זה אתה מרגיש רע. אוקיי. עכשיו, וגם אם אתה מרגיש רע, אני אגיד, אתה יושב וטוב לך. אתה אומר, למה טוב לי, ואתה נותן תשובה לא אמיתית, זה גם מצמצם אותך. אה, לא קשור. אתה מבין מה אני אומר? אני אומר שזה שאתה לא מדויק עם עצמך, זה כי אתה הופך את האפשרי למחויב. אתה אמרת, אני רע לי כי אני לא שולט ברגשות. כאילו אמרת שזה הבעיה, זה העניין, אבל זה לא נכון. אם תשלוט זה מחויב שתרגיש טוב, ואם אתה לא שולט זה מחויב שתרגיש רע. אם אתה לא שולט זה מחויב שתרגיש רע, לא, זה אפשרי. אם אתה כן שולט, זה מחויב שתרגיש טוב? גם לא, זה אפשרי. זאת אומרת... תן לי אחר כך, למה אם אני שולט, למה זה לא... יכול להיות שאתה שולט, ועדיין אתה תעשה דברים נגד רצונך. אני יכול לעשות דברים נגד רצוני? אז השאלה היא מי שולט בשולט. אבל אני בא להגיד שגם אם זה נכון, עדיין המהות זה לא מי שולט. המהות זה אם אתה רוצה את זה או לא רוצה את זה. נכון, נכון, אני מסכים. כן, אבל זאת אומרת שהשולט או לא שולט הוא אפשרי, כי גם אם אתה לא שולט, אתה יכול להרגיש טוב. בוא נניח שאני מסכים איתך שאם אתה שולט, אתה תמיד מרגיש טוב, נניח. אבל אם אתה לא שולט, זה מחויב שאתה תרגיש רע? לא. לא, אבל מה אתה אמרת? אתה אמרת כן, אתה אמרת, אם אני רע לי, אתה לא שולט. זאת אומרת שאתה הפכת את האפשרי למחויב, אתה אמרת לא. אבל כי זה רק אפשרות שכשאתה לא שולט, תרגיש רע. אתה אמרת לא, אם אני לא שולט ואני מרגיש רע, זה מחויב. וזה לא נכון. יפה. עכשיו, הדבר הזה, החשיבה הזאת שאתה הופך את האפשרי למחויב, היא מצמצמת אותך. כי אתה בעצם לוקח צמצום ואומר, זה, אני הראש שלך על הצמצום אחוז. אוקיי. מה את אומרת? אני אומרת שזה מדהים. אה? מדהים. תסבירי. אוקיי, חבות את זה. מסכרי. כן. אנשים מרגישים רע, ומה שאתה טוען, כל הזמן, טוב, ובאינסוף דרכים גם, יש גם הרבה היבטים, שבעצם אם הבן אדם ילך עם האמת עד הסוף, שזה אומר להיצמד לאמת, שמה שהוא חושב או מה שהוא קורא לו זה סך הכל אפשרי ולא מחויב, כי כמו שהוא חשב, שלו, כן, כי, לדוגמה, הוא חשב שאם הוא יהיה בשליטה מלאה, אז הוא יוכל לשלוט בזה שהוא ירגיש טוב, אבל הוא הבין שגם אם...